שלום לכולם, תודה שאתם מצטרפים. בשיעור זה נלמד על עיבודי קרקע. בשיעור הקודם דיברנו על הכנת הקרקע לשתילה, ושבעקבות הבדיקות שמבצע החקלאי, הוא מבצע איזשהן פעולות, שהפעולות האלה הן עיבוד הקרקע. עכשיו נבין קצת יותר לעומק מהן פעולות העיבוד ואיזה שני סוגי עיבודים יש. אז מהו עיבוד קרקע ומה חשיבותו? זה אחד הדברים, ודבר שני, דרכי עיבוד הקרקע והחסרונות שבשתי דרכי העיבוד. אז מה עיבוד קרקע? עיבוד קרקע, פעולה פיזית הנעשית במטרה לשפר את תכונות הקרקע כבית גידול לצמחים. אנחנו צריכים לזכור שהפעולות אנחנו מבצעים, מדברים על הכנת קרקע ועיבוד הקרקע, אלו שלבים מאוד חשובים בדרך על מנת שהגידול יצליח, על מנת שיהיה הרבה יבול, ועל מנת שהחקלאי יצליח למכור את זה ולעשות מזה כסף. צריך לזכור שאנחנו מדברים על חקלאות, זה לא לגדל בגינה איזשהו צמח או בבית ספר או מאחורי הבית, משהו נחמד כזה, אלא זה פרנסה של בן אדם שהוא משקיע בה הרבה זמן ואנרגיה, ולכן כל השלבים מאוד חשובים, בטח ובטח השלבים הראשונים של ההכנה, לדעת שאתה מתחיל טוב כדי שהגידול יצליח, ובהמשך הדרך כל הפעולות שיש לעשות. אז הדבר הבא הוא שהעיבודים נעשים באמצעות כלים חקלאיים. מה זה הכלים החקלאיים האלה? חלקם מוכרים יותר, חלקם מוכרים פחות, מחרשה ומשתת, תכף נבין מהם הכלים האלה ובאיזה שלב משתמשים בהם. אמרנו שיש שני דרכי עיבוד עיקריים. דרך אחת שנקראת פליחה. אז מהי פליחה? פליחה כמו מהמילה פלח, פלח של תפוז. החקלאי באמצעות טרקטור ומחרשה פולח את הקרקע, הוא חורץ אותה, הוא חורש אותה. פעולה הזאת היא בדרך כלל איזשהו ברזל בצורת סכין מאוד גדול, בטח חלקכם מכירים, ראיתם כלים כאלה, אותה מחרשה שמקוברת לטרקטור פשוט חורצת את האדמה, כמו שאמרנו, פולחת אותה במטרה אחת, לאוורר את הקרקע. מאוד חשוב להכניס אוויר לקרקע, אותו אוויר שאנחנו נושמים, חשוב שימצא גם בקרקע, יש בו ריכוז גבוה של חנקן וחמצן, גזים מהשורש, הצמח כל דרך השורש. שיטה שנייה היא שיטה הפוכה, שנקראת אי-פליחה. בשיטה הזאת הרעיון הוא לא לפלוח את הקרקע, לא לחרוש אותה. צריך להדגיש ונאמר שלא מדובר פה על לא לחרוש, לא לפלוח בכלל, אלא לצמצם עד כמה שניתן את הפעולה הזאת של החרישה, של הפליחה. בואו נבין מה הם התרוטים ומה הם היתרונות והחסרונות של כל אחת מהשיטות, פליחה ואי פליחה. אז בואו נדבר על הדרך הראשונה, על דרך העיבוד שנקראת פליחת הקרקע. היתרון הגדול של השיטה המהירה ויעילה, מתאימה מאוד לשטחים גדולים. היתרון הגדול שלה, שאותו טרקטור עם המחרשה, יכול לעבור ולחסות שטח מאוד גדול, ולהפוך את הקרקע, לעברר אותה, לקרוע שורשים. זה עם פעולה של המחרשה, ואחר כך לחבר סוג מחרשה אחרת שנקראת מתחחת או דיסקוס, שעושה עוד פעולות, יכולה לרסק את הגושים הגדולים שנוצרו מפעולת החרישה לגושים קטנים, אפשר לפזר קומפוסט ואז גם אותו לפזר ביעילות ולערבב אותו היטב בתוך הקרקע, מה שנקרא הצנעה, מהמילה צנוע, קומפוסט צנוע, מוצנע בתוך הקרקע, ואז הפיזור של אותו ושנשתול את הצמח, הזמינות של אותו חומר שפוזר היטב, הזמינות שלו תהיה גבוהה יותר בשורשים. אחד החסרונות של הפליחה בעצם זה הנושא שזה מערער מאוד את מבנה הקרקע. מה זה אומר שזה מערער את מבנה הקרקע? אותה קרקע עכשיו חרשנו אותה והיא מעוברת היטב והגבענו את האדמה והוספנו את כל החומרים שצריך, אבל אז אותה לקרקע כזאת שעוברת הרבה עיבודים יש סכנה של סחף. מהו סחף קרקע? סחף קרקע שהקרקע נסחפת ממקום אחד למקום אחר, מה יכול לגרום? בדרך כלל גשמים מאוד חזקים, ואו רוחות חזקות. כמובן שלשטחים עם שיפוע יש יותר סכנה שמקרה סחף קרקע בעקבות גשם חזק או רוח חזקה,
וזה איזשהו מצב לא דמיוני או לא שקורה במדינות רחוקות שיש בהן שיפועים, גם בארץ ישראל, אפילו באזור מישור החוף, שרוב השטחים החקלאים מישוריים, גם מספיק שיפוע קטן בשטח שהוא מעובד, כדי שנראה סחף קרקע, אולי חלקכם לא שמים לב או לא מודעים שזה המצב, אבל הרבה פעמים שעושים באיזשהו כביש, ורואים שבאותו כביש יש איזשהו שלולית ונשאר שם הרבה בוט, זאת אומרת שנסחף לשם קרקע מאיפשהו, ובמיוחד בכבישים שרוצים שדות חקלאיים, ניתן בחורפים לראות סיטואציה כזאת, ובחורפים האחרונים בישראל, ברוך השם, היו חורפים טובים וירד הרבה גשם, והיינו עדים להרבה מצבים כאלה של סחף קרקע, שבעצם קורה בגלל שהאדמות מעובדות היטב. אדמה של חורש טבעי למשל, ששם יש הרבה שורשים והרבה עצים, כלומר זו אדמה שלא חורשים אותה, כמעט שלא נראה סיטואציה כזאת. לכן, כשאנחנו מדברים על ערעור מבנה הקרקע, בקרקע שמעובדת ומועלת הרבה, זהו מצב אמיתי שקורה לא פעם שוב בחורפים עם גשם חזק. מכאן נעבור לדבר על השיטה השנייה שנקראת אי פליחה. בשיטה הזו, אי פליחה, אנחנו לא פולחים, אנחנו לא רושים את הקרקע. וכמו שאמרתי קודם, הרעיון הוא לעשות את זה כמה שפחות, אם בכלל. השיטה הזאת מאוד ידידותית לסביבה ושומרת על פוריות הקרקע. למה השיטה הזאת ידידותית לסביבה? השיטה הזאת ידידותית לסביבה כי אם אני לא צריך להשתמש בטרקטור שעובד עכשיו על שטח מאוד גדול וחורש את הקרקע, אני צריך ככה ללחוץ על הגז היטב, זאת אומרת שהוא שורף הרבה סולר כדי שיהיה הרבה כוח למחרשה לעבוד ולחרוץ את הקרקע כמו שצריך, אם אני לא עושה את זה, אני קודם כל מונע זיהום אוויר של שריפה של סולר, של טרקטור, וכאמור, אם חרשתי, אחר כך אני צריך לתחח, אז זה שוב טרקטור ושוב כלי, ושוב שריפת סולר וזיהום אוויר. אז רק בשלב הזה, הנה שלב שבו חסכתי הרבה זיהום סביבה, וכאן כבר אנחנו יותר ידידותיים לסביבה. דבר נוסף, בשיטה הזאת, כשאני חורש את הקרקע וחורץ אותה בצורה כזאת, אני הופך אותה, וגורם לכך שהרבה פרקים שנמצאים בסביבה, שחלקם הם מזיקים לסביבה, אפילו בעלי חיים קטנים, יכולים להיפגע מהפעולה הזאת, נחשים ועכברים, לא פעם שולחים בשדה חרוש, רואים ממש חיות מתות, חש, עכבר וכולי. זה למה שיטת האי פליחה הרבה יותר ידידותית לסביבה. החיסרון של שיטת האי פליחה היא שהיא דורשת השקעה של עבודה, והיא מתאימה יותר לשטחים קטנים, קטנים באופן יחסי, אנחנו לא מדברים על גינה, מדברים על שטחים של 3, 4, 5 ו-6 דונם, אבל בשטחים של 20 ו-40 דונם, שיטה של אי פליחה היא קשה ומאתגרת מאוד, ולא יודע אם היא תהיה כדאית לחקלאי. אז החיסרון שלה, שאנחנו באים ואומרים שזה מתאים יותר לשטחים קטנים, שדורשת הרבה השקעה, אם אני לא חורש עם הטרקטור, אני עדיין צריך לעברר את הקרקע. איך אני מעברר את הקרקע, קורא השורשים, וגורם לזה שהקרקע תהיה פוריה, בלי לחרוש אותה. אני צריך משהו שיחליף. מה שיחליף בשיטה הזאת של ההפיכה, זה עיבוד אחר, זה עיבוד למשל על ידי החלפת הגידול, כמה פעמים בשנה, זאת אומרת שבחורף אני אגדל גידול שמתאים לחורף כמו ברוקולי, ואז באביב, אחרי שכתבתי את הברוקולי, אני אעקור אותו מהאדמה, והפעולה הזאת של העקירה, גם קצת הפכתי את הקרקע, גם הבררתי אותה, גם נשאר חומר אורגני מכל השאריות שנופלות מהברוקולי, ואז אני אשתול גידול חדש שמתאים לאביב, למשל עגבניות, שזה גם משפחה אחרת, משפחת הסולנים, אז בצורה כזאתי, אני עשיתי את הפעולה של העיבוד בזעיר אנפין, לא טרקטור גדול שבא וחרש, אבל כן, הפכתי את הקרקע, עברתי, קראתי שורשים, ויש איזושהי תוספת של חומר אורגני. אז השיטה של האי פליחה היא שיטה שמתאימה יותר ומוכרת יותר בחקלאות האורגנית, ועוד דבר מאוד חשוב, שבשיטה הזו אני פחות מערער את מבנה הקרקע. אחד החסרונות הבולטים של שיטת העיבוד הקונבנציונלית שמתאימה לחקלאות האינטנסיבית יותר והרווחת יותר, שבה באמת יש איזשהו ערעור של מבנה הקרקע שאמרנו שיכול ליצור בעיות כמו
שיש גשם מאוד חזק שמביא לסחף קרקע. ואם אני לא מערער את שכבת, את מבנה הקרקע, ואני עדיין שומר על זה שיהיה חלחול טוב בקרקע ויקרה מעוברת, אנחנו מגיעים למצב שהקרקע מעובדת, ובאופן הזה לא על ידי חרישה, זאת אומרת לא על ידי פליחה, לכן נקרא אי פליחת הקרקע. דבר נוסף שצריך לציין מבחינת היתרונות, שיש לנו כאן תרומה אקולוגית בשיטת האי פליחה, פחות פליטה של מזהמים כמו גזים שנפלטים כתוצאה מטרקטור שעובד בשריפה של סולר, יש לנו פחות התמודדות עם מזיקים בזה שאני מחליף את הגידול, אז כל גידול אחר מושך מזיק אחר, ואיך שהתחלפה העונה אני כבר מחליף גידול, אז מזיק אחר צריך להתחיל להגיע לסביבה, זה קצת מבחינת לבלבל את האויב. אז בואו נסכם, יש לנו שתי דרכים עיקריות לעיבוד הקרקע, פליחת הקרקע מתאימה לשטחים גדולים, דרך מהירה ויעילה בהכנת הקרקע ובעיבוד שלה לשתילה, והשיטה השנייה נקראת אי פליחה, יותר ידידותית לסביבה, מתאימה לשטחים גודל קצת יותר קטן, יותר ידידותית לסביבה, ועדיין שיטת עיבוד טובה ויעילה. אלה הם שתי שיטות העיבוד העיקריות שאנחנו מכירים בחקלאות. מכאן בואו נעבור לתרגול שהכנתי. אז אם ככה, השאלה הראשונה היא שאלה שמתייחס לחיטוי קרקע, לא נגעתי בזה במצגת הזאת, אבל אם אנחנו מדברים על עיבוד קרקע, חלק מהשלבים הם לחטא את הקרקע, לדעת שהיא נקייה ממחלות. אז יש לכם כמה אפשרויות, זה לבחור את התשובה הנכונה, תשובה אחת נכונה. שאלה שנייה, עיבודים מכניים של הקרקע משפיעים באופן ישיר על מה הם משפיעים? אז שימו לב, זו גם של קייט, ושימו לב שאומר עיבודים מכניים. ושאלה אחרונה, פליחת הקרקע מסייעת בהדברת עזבי בר ובהחדרת שנים לקרקע. א', ציינו והסבירו שני נזקים שעלולים להיגרם לעצים מפליחת הקרקע, זאת אומרת, אם אני עכשיו פולח את הקרקע, חורש את הקרקע, איזה נזק זה יכול לגרום לעץ שחרשתי, עברתי עם החרישה סביבו, וב', כיצד אפשר בשיטת האי פליחה להדביר עשבים רעים ולהחדירים. אז פה בסעיף ב' מדובר על אי פליחה, ובעצם איך אני יכול להיפטר מהעשבים רעים, ואיך אני יכול להחדיר תוך כדי דשנים לקרקע. אלה השאלות. תודה רבה שהשתתפתם, מקווה שהיה מעניין, להתראות בשיעור הבא.